התפללנו למותו של אדם שממיט אסון על עם ישראל, שאין בו שום דבר שהוא טוב, שכל כולו רוע, ולכן התפללנו וביקשנו ששום דבר שיש באילן החיים לא יבוא אליו, לא ידבק בו. ואם לא ידבק בו שום טוב, העולם כולו, לא רק עם ישראל, העולם כולו מתברך. ערב טוב לך, הרב יוסף דיין. אתה ניהלת את הטקס הזה של הפולסא דנורא, ואני רוצה לשאול אותך, האם אתה באמת רוצה במותו של אריק שרון? כן. כלומר, אתה מתיר את דמו של ראש ממשלה בישראל? זה לא כלומר, זה לא מה שאני אמרתי. אלא? שאלת אם אני רוצה במותו, אמרתי לו כן. אם אני מתיר את... למה? למה אתה מתיר את דמו? למה אתה חושב ככה? כי ניהלת טקס שיכולים אחרים, לא בעליונים, אלא אלה שחיים בארץ, להבין ממך שדמו מותר. אז כמו שאמרו לך, למה אתה משדר את זה? למה אני משדר את זה? כדי שהציבור ידע מי אתה. הם יודעים יפה מאוד. מאיפה הם יודעים? כי אתה משדר. אני משדר. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. ראש השב"כ לשעבר כרמי גילון, שמעת אותו, הוא אומר שצריך להתייחס אליך ואל חבריך כמו אל מחבלי החמאס והג'יהאד האסלאמי. הוא אמר, היום לא ייתכן רצח של ראש ממשלה. מהסיבה הזאת, הוא כבר איננו ראש השב"כ. נו. רבין נרצח בגלל שהוא היה ראש השב"כ, לא משום סיבה אחרת. למה יש הבדל בינך לבין מחבל של החמאס? הוא בא לרצוח ואתה מזמין רצח. אני לא מזמין רצח, ואם אתה רוצה, תחשוב ככה. אם אתה רוצה... יש לך פה, זה פשוט שיחה שמתאימה... רגע, סליחה, שנייה. כן, בבקשה. אני דיברתי איתך לפני התוכנית, נכון. שאני לא מתווכח איתה. אוקיי, אתה מקשיב לי. אתה רוצה לשמוע ממני... אני שאלתי אותך מה ההבדל בינך לבין מחבל חמאס, שהוא בא לרצוח ואתה קורא לרצח. הזמנת אותי לדבר על הפולסא דנורא, כן? לא על דברי גילון. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת למה אנחנו עשינו את זה, או למה אנחנו עשינו את זה, או מה אנחנו מצפים, אני מוכן לענות לך. אני גם כתבתי ספר. למה אתה עשית את זה? אני מבין למה אתה עשית את זה, כדי לקלל את ראש הממשלה. נו, אז זה אני יודע. אני שואל, אני מנסה להבין מה עומד מאחורי זה. למה אתה רוצה שראש הממשלה ימות? אם אתה רוצה באמת להבין, אני מוכן להשאיר לך את הקובץ הזה שכתבתי על זה. יש שם את כל היסוד, גם הרוחני, גם את המעשי, וכולם יכולים להגיד שזה לא מבוסס. תקראו מה שכתוב פה ותראו אם זה מבוסס או לא מבוסס. ספר תהילים, יש שם הרבה כללות, יימח שמו. זה כתוב בתהילים. תגיד לי, אתה רב? לא, אם אתה שואל אם קיבלתי סמיכה, לא קיבלתי סמיכה. אבל יש אנשים ששואלים אותי... את מי אתה מייצג? מי שמך לקלל ראש ממשלה בישראל? לא שם אותי. מי שם אותי לקלל ראש ישראל? מעשיו של שרון. שכל כך הרבה אנשים בעם בוחלים ומקיאים מכל מה שהוא עושה. והוא מביא עלינו אסון, ונהרגו יותר מ-1,500 אנשים בזמן כהונתו. זה מה שמביא אותי לעשות מה שאני עושה. עומדים מאחוריך רבנים? אתה מקבל גיבוי של רבנים? כן, ואם תשאל אותי מי... איזה רבנים מהם? כל הרבנים שלא מקבלים כסף מהממסד. כל הרבנים מאיפה? לא שמעת מה שאני אמרתי, נכון? לא, אני רוצה להבין מי אלה הרבנים שתומכים בך. תן לי שם של רב שלא מקבל כסף. אני לא יודע, אתה מכיר אותם, לך הם נתנו רשות. בוודאי. הרב עובדיה יוסף. כל מי שלא חי מהממסד. הרב עובדיה יוסף. כל הישיבות שלו לא קיימות מהממסד, כולם. תן 5 רבנים שנתנו לך רשות. לא. כי הם אינם. אולי. אתה לא מאמין, לא מאמין, מה אתה רוצה? יש פה קונספירציה של השב"כ, באמת, כאילו, כי זה כל כך לא הגיוני, זה כל כך מטומטם, אתה עושה כל כך הרבה נזק למחנה טוב, מחנה שמנסה... רגע, לא מבין, זהו, למה אתה לא יכול להתבקש עם המטומטם הזה? אז לא מתווכח. למה אתה קורא לו מטומטם? כי הוא כזה? אני אולי מטומטם, אתה עושה חילול השם גדול מאוד. 2. אתה עושה חילול השם. אני חושב שזה לא מכובד שאנחנו... אתה ביקשת ממני לבוא לדבר, אני מוכן לדבר. לא מוכן לשמוע את הכללות שלו.